בויה בעשרה, דף קוף ג' מתחיל מסיעת הדשמיה, פרק שביעי, פרק בי סקויר. הפרק הזה ממשיך גם בדין מחירס סודויס. במשנתנו המשנה הראשונה מדברת, אדם שמחר חלק משדהו לחברו. הוא אמר לו מידה מסוימת, ויש בשדה, יש שם בורות, יש שם סלעים, האם זה נכלל או שזה לא נכלל במידות. אומרת המשנה, אוי מלך אבירוי, בייס קור אופו, אני מוכר לך. בשדה שלי אני מוכר לך כשיעור בייס קור אופו. אז בייס קור זה שטח שאפשר לזרוע שם קור של תבואה. קור זה 30 סאו. ולמעשה הרשב"א מסביר שלא כל קרקע נמדדת לעצמה לפי כמה שצומח שם בכל שנה. אלא יש בזה שיעור קבוע. חז"ל קיבלו שחוצר המשכון, שהמידות היו 100 אמו על 50 אמו, זה היה בייסאוסיים. בייסאוסיים שאפשר לזרוע שם סעתיים. כמה זה 100 על 50? אם נרבע את זה, זה 5,000 אמו מרובויס. בייס קור זה 15 בייסאוסיים. כי אמרנו ש 30 סעה, סעתיים זה 2, כפול 15 זה 30. אז נמצא שבייס קור זה שטח של 75,000 אמו מרובויס. מה התוספת של אופו? אומר הרשב"ם, אילו אמר לו סתם בייס קור אני מוכר לך, אז ייתכן שבכלל לא קונה זאת לזריעה, אלא לבנות שם בית, או לשטוח שם פירות, אז אפילו שהכל סלעים, זה חל, הוא לא צריך לתת לו מקום אחר. יד לוקח על התחתוינו. רק כיוון שהוא הדגיש אופו, הכוונה ראוי לזריעה, לכן אומרת המשנה, שאם יש יותר מדי סלעים או יותר מדי בורות, אז המקח הוא לא חל עד שהוא ישלים לו לבייס קור בלי כל הנקעים האלו והסלעים. אז אומרת המשנה, או יושום נקועים, פקעים, חריצים, נעיצים, עמוקים עשורת פוחים, או יסלועים גבוהים עשורת פוחים, אינו נמדוד עם אמו, אלא הוא צריך לתת לו בייס קור שלם מקרקע חלקה. כיוון שהם עמוקים או גבוהים עשרה, אז מקום בפני עצמו, אבל הרשב"א מוסיף דווקא שיש בהם רוחב של דלת על דלת פוחים. אז זה מקום חשוב בפני עצמו, גם לירשוס היוחד לשבס, אז אין דעתו של אדם לקנות שדה אחד, ויהיה לו תורח כשתי שדות. בסלעי זה בכלל הראוי לזריעה, אבל גם בבורות שהם רואים לזריעה כמו מסקונה סגימורה, אבל זה שדה אחר, מקום בפני עצמו. הוא צריך לזרוע למעלה ולמטה, אז ודאי שהוא לא יסכים לזה. אבל פוחס מכאן, פחות בעומק או בגובה, סלעים שהם גבוהים פחות מסורת פוחים, או נקעים שהם עמוקים פחות מסורת פוחים, נמדוד דין אמו. אומר הרשב"ם, אין שדה בלא טרשים ונקעים פרוטה קצת, ובטללו, הם בטלים לכל השדה. אז זה נכלל במדידה של בייס קור. אבל הגימורת אומר, אומר הרשב"ם, שדווקא אם יש רק עד 4 קבין בבייס קור, יותר מזה, אז אפילו שזה פחות בגובה או בעומק, הוא לא יכול להחשיב זאת. זה הכל אם אמר לו בייס קור אופו. אבל ואם אומר לו היא כבייס קור אופו, כמשמע לא בייס קור ממש, אלא כמו שהוא בין סלעים, בין עפר, אפילו או יושם נקועים עמוקים יויס המסורת פוחים, או יסלועים גבוהים יויס המסורת פוחים, הרי אלו נמדודים אימו. המצד שני, הוא בכל זאת אמר אופו, אומר הרשב"ם, לכן צריך להיות שראוי לחרישה וזריעה רוב רובה של השדה. ולכן גם הנקועים או הסלועים יכולים לקלל רק ממיין בהם בכולם ביחד יותר מארבעה סקאבין, כמו שנראה בגימורי. מביאה כעת הגימורי משנה במסכס ערכין, ועוד מעט נראה את ההקשר למשנתנו. נא נוסום, הכלל הוא, כתוב בתוירה, אדם מקדיש כל חפץ שהוא, הוא פודה זאת מהקדש, הוא פודה זאת בשוויו, כמה ששווה בשוק. אם אדם מקדיש שדה, אז תלוי. אם זה סוד מיקנה שדה שהוא קנה מחברו, וזה אצלו רק עד היובל, אז הוא פודה את זה בשוויו. אבל אם הוא הקדיש שדי אחוזו, שדה שיש לו בירושה מאז יהושע בן נון שהוא חילק את הארץ, אז בזה יש גזירס הקוסוב שהיא לא נבדית בשוויה, אלא יש מחיר קבוע בתירה. ואם משדי אחוזו סו יקדיש איש להשם, ואויו ערככו לפי זרוי, זרע חוימר סוירים, מקום שאפשר לזרוע חוימר סוירים, חוימר זה בייס קור, זה נבדה ב-50 שקל כסף. זה בשנה הראשונה משנויס היויבל. ככל שעוברת שנה, אז הסכום יורד, כי לוקחים את 49 שנה עד היויבל, מחלקים 50 שקל כסף ל-49, זה יוצא שקל בפוניו לשנה. אז אומרת המשנה,
המקדיש שדה הוא בשעס היובל. הרשב"ם אומר, לא גורסים בשנת היובל. בשנת היובל עצמה, זה מחלק הסמוירואים. אלא בשעה שהיובל נוהג, כי בזמן שהיובל לא נוהג, אחרי שכלל ישראל גלו, לא כל שבט בנחלתו, אז גם שדה החוזה נבדד בשוויה. אבל בזמן שהיובל נוהג, אז נויסן לוי לבזרע, חוים הסוירים, בשטח שראוי לזריעה של חוים או של קור סוירים, 50 שקל כסף, אם הוא עומד בשנה הראשונה, יש נויסן היובל. אם זה שדה יותר קטנה או יותר גדולה, לפי חשבון. מה קורה אם בשדה הזו היו שם נקויים עמוקים עשרת פוחים? אוי, שהיו שם סלועים גבוהים עשרת פוחים. אין נמדוד דין אימו. אומר הרשב"ם, זה ודאי שאי אפשר לפרש שהם כלל לא קדושים. כרי למד בדף עין א', המקדיש את הסודה יקדיש את כולו נפילו בוער וגס, אז כל שכן נקיים וסלעים. אלא הכוונה שהם לא נמדדים יחד עם השדה להיפדות לפי החשבון שכתוב בפרשה, אלא הם כשדה בפני עצמן, והם לא נמדדים ביחד עם זה ונבדים בשוב ים. עומד נראה למה. הרשב"ם כבר מגלה, נשאיר זאת לגימורה. והרשב"ם מביא שהמקור הוא מתואר הסקויאנים שיש מילה סודה יום מיותרת. אבל ממשיכה משנה פוחס מכאן, אם זה נקויים שעמוקים למשל תישו תפוחים, או סלעים שגבורים פרחות מסורת תפוחים, נמדוד עם נימו. זה נמדד יחד עם כל שאר השדה, להיפדות לפי חשבון של סלע ופוניון לכל ביסקור לשנה. וגם זה נלמד, יש עוד מילה סודה יום מיותרת שם בפרשה, כמו שרשב"א מביא. נשאלת השאלה, והמי? למה אם הנקאים או הסלעים הם גבוהים מסורו, עמוקים מסורו, אז למה? אז לגבי סלעים, פשטס, הקושייה אולי הייתה קושייה, כי צריך שיהיה מקום ראוי לזרע. כתוב בפסוק, הבאנו, אם יזדה אחוזו סוב, הוא יורק יכול לפי זר או יזרע חיים הסוירים. סלעים זה לא מקום שראוי לזריעה, אז מובן שזה נבדע בשוויו, לא נבדע ביחד עם כל השדה לפי החשבון שבייסקו. המנקויים אמרו כמסור התפוחים, אז נכון, אני מבין שזה שדה בפני עצמו. כיוון שזה עמוק הסורו, יש בזה דלת על דלת, כמו שהרשב"א אמר במשנה, אבל לקדשו בן פנפשיו. אז הרשב"א מסביר שאם הוא רוצה לבדות את המקום הזה של הנקע, אז למה בשוויי? כפי משמעות המשנה. יבדד את לפי החשבון של בייסקו ב-50 שקל כסף. משמע ברשב"ם שהעניין הוא שאם זה היה חלק מהשדה, אז הוא לא יכול לבדות את זה בפני עצמו, את השדה בפני עצמה. הכל צריך לבדות ביחד. ברגע ששדות נפרדות, אתה יכול לבדות כל חלק בפני עצמו. אבל לפי חשבון, תויס חולקים שבכל מקרה צריך לבדות את הכל ביחד. אבל בעיקרון, הקושייה היא למה המשמעות של המשנה שהנקויים עמוקים מסורו, הם נבדים בשוויים ולא לפי הסכום שכתוב בפרשה. וכי תאים מה את אומר? כיוון דולאה ובייסקויר, אותם הנקאים אין כאן בייסקויר. יש פה ארבע דלת תפוחים, שם דלת תפוחים. לא יקצה בתוי רזדי אחוזו. אלה לפדות בשוויים, כמו שאר חפצים, כמו סודי מקנה. כי בשדה אחוזו כתוב, זרע חוימר סוירים, דווקא שיש כאן חוימר, בייסקויר. לא ייתכן שזו הסיבה. ואותניה, הברייסה בתוי רזקויאנים. בשדה אחוזו כתוב עם גוי איגה לססודה המקדיש אויסוי. המילה לססודה מיותרת, סודה מה תמוד לא אמר. הרי כתוב בתחילת העניין ועם יסדה אחוזו, זה מדובר בשדה. אז צריך להיות כתוב עם גוי איגה לא איסו. לפי שנאמר זרע חוי מסוירי ב-50 שקל כסף, אין לילה שיקדיש בעניין הזה. כזה שטח. מיני לרבו יש לסך. לסר זה חצי קור, מקום שאפשר לזרוע 15 סור. וחצי לסך, רבע קור. סור? כזה סודה קטנה בגודל של סור, תר קו זה תרי וקו, שתי קו ועוד קו, שלוש קו. דהיינו חצי סור, בסור יש שש קו, וחצי תר קו, מניין שגם זה נבדל לפי חשבון, תעמוד לו עם הסודה מכל מקום. אז למה הנקויים לא נבדים לפי החשבון ש-50 שקל כסף לכל ביסקויר? או מה רב הוק ובר חומה, אינו חנמה. אם הנקאים רואים לזריעה, הם נבדים כך, רק המשנה מדברת אוכל בנקויים מלאי מים מסכינן. דלאו בני זרינינו, אז אי אפשר לקרוא בהם את הפסוק בי זרע. לכן אין נמדוד עם אימו, אלא בפני עצמם לבדוד בשוויהם בשוק, ולא לפי המחיר של 50 שקל כסף לבי סקור. די כנעמה, כך מדוגדג המשנה, שמדובר בכאלה נקאים. דקוטון דום ידי סלויים. כשם שסלעים לא רואים לזריעה, כך גם בנקויים מדובר בכאלה נקויים, שמע מינו. בקשה גימור ראי אוכל שאתה אמור, כאינם בני זריעה, אפילו פוחס מכאן, אפילו שלא עמוקים מסורת פוחים, נעמה לא יהיו נמדים עמה, אלא ייפדו בשוויין, כך זה לא ראוי לזריעה, כיוון שזה מלא מים. אז תויס מקשים, מה קושייה אי אוכה?
הרי בסלועים אתה יכול לחשוד עוד בלי קשר למה שתרצנו, כי הרי סלועים ברור שסלעים לא רואים לזריה, ובכל זאת כתוב שאם הסלועים נמוכים מעשרות טפוחים, נמדודים עמו. אומר תויסס אינו חנמה, שהגמור יכלה לענות ולתמיך. תויסס אומרים עוד תירוץ, הקופונים, למה צעיר דווקא אמרו כמסורו כדי שלא ייפדו לפי החשבון אלא בשוויהם? עונה הגמורה, אנו, נקעים שהם עמוקים פחות מסור התפוחים, אפילו שהם לא רואים לזריעה, אבל נגון נדער הם יקרו, ביקועי הקרקע, אין להם שם מפני עצמם. אז כיוון שעיקר השדה ראויה לזריעה, כל השדה נקראת בי זרע, והם בטלים לשדה. רק אם יש בהם עומק עשרה, זה מקום חשוב בפני עצמו. אותו דבר בסלועים, אמרנו הקושייה גם על סלועים. למה בנמוכים עשרה הם נמדדים ממה? אז המקום שלא ראוי לזריעה. הסלעים שנדרי דער מיקרו, גפשושיות של הקרקע, שאי אפשר לקרקע להיות חלקה לגמרי, שלא יהיו בבקועים וגפשושיות. ומילא, ברגע שפחות מעשרות פוחים, זה בטל וזה נחשב בזרע, כיוון שרוב השדה ראויה לזריעה. עד כאן הסוגיה לגבי המשנה ברכים. מה הקשר לכאן? הגימור מסתפקת אוכל מים. כתוב כאן במשנה שנקועים עמוקים עשורו, אין נמדודים עמו כשהוא מחר לו ביסקור. האם מדובר דווקא בנקועים מלאי מים, בדומה לסלועים, ולכן זה לא נכלל במדידת הביסקור, כיוון שאמר ביסקור אופו, וזה לא ראוי לזריעה. או אפילו אם הם ראויים לזריעה, נקועים ריקים ממים, גם בכל זאת זה לא נמדד עמו, כמו שנראה שיש כאן סברה מיוחדת. או אומר רב פופה, כאן באמת זה שונה מהקדש, אף על פי שאין מלאי מים. כי כאן העניין זה לא מפני שאינו ראוי לזריעה, אפילו שזה ראוי לזריעה, כמו שדיברנו במשנה בתיימה. אינו דום רויצה שאיתן מויסה במוקם יחוד, הוא קונה שדה אחת, ואירועו לו כשניים ושלושה מקויים מויס. זה שתי שדות נפרדות, צריך לרדת כל פעם לעומק של הנקע, לזרוע שם. הרשב"ם אומר בשני שדות יש טורח מרובה בחרישה וזריעה וקצירה, יש בשני שדות אותו משדה אחד גדול ביחד. וגם המויכה יודע שלדעת כן קונה הלוקח. לכן אם המויכה רוצה למכור לו ולמדוד גם את הנקעים האלו, אז צריך לפרש לו. אם הוא לא פירש, אז הלוקח לא צריך לקבל זאת. מסקיף לא רבין, כמו שדייקנו במשנה לגבי הקדש, כך גם אפשר לדייק במשנתנו. כתוב סלועים או נקועים, ועוד דום ידע סלועים כתונה. מה סלועים דלאב בני זרנינו? אף אין אינם דלאב בני זרנינו. אבל אם הם לא מלאים מים, אז לכאורה הם כן נמדדים. אומרת הגימור, אין אוכל נעמה, באמת מדמים זאת לסלועים. כמו שאמרנו בהקדש. אבל שם בהקדש, אז באמת לגבי כל המשנה זה דווקא בדומה לסלועים. אבל אצלנו במשנה, כי קוטונה דום ידע סלועים, הפוכס מכאן. נכון שהמשנה רצתה שנשווה את הנקועים לסלועים, ונבין שמדובר בנקועים מלאים מים. אבל רק מחמת הסייפה. בסייפה שכתוב במשנה שאם העומק שלהם פחות מעשרות טפוחים, נמדודים עמו. זה אפילו עם הנקועים מלאים מים, כי זה בטל לגבי השדה, כמו שדיברנו לעיל. לכן נקטו דום ידע סלועים. אז נכון שברישה זה גם דומי דסלויים, אבל ברישה צריך לדחוק ולומר שאם באמת יש עומק עשורו, אז לאו דווקא, הוא הדין ברועים לזריה, כמו שדיברנו, כי יש סברה שאדם לא רוצה לזרוע בשתי מקומות. רק בהכרח נקטו דומי דסלויים משום הסייפה שרצו ללמד אותנו שאם זה בעומק פחות מעשורו, אז אפילו כשאינם רועים לזריה, הם נמדדים ביחד עם הבייסקור. בביאקת הגיבור אומר בצחוק, תרושים שאומרו, הסלעים שאמרנו במשנה, שאם אינם גבוהים עשרות טפוחים, הם נמדדים ביחד עם השדה אפילו שאינם רואים לזריעה. כמו כן מוסיף הרשב"ם, נקועים שהם בעומק פחות מעשרות טפוחים, אז אם הם לא מלאים מים, אז בכל מקרה אפשר לזרוע שם. אבל אם הם מלאים מים, אמרנו דומי דסלועים מדובר אפילו במלאים מים, אז הם לא רואים לזריעה. אמרנו, אבל אם הם בהם עומק עשור, הם בטלים והם נמדדים. אבל לא בלי גבול, יש הגבלה. רק בייס ארבעה סקאבין. אם יש בין כולם, עד בייס ארבע סקאבין, זה נמדד. למעשה, בקור אמרנו, יש 30 סאה. בכל סאה יש 6 קבים. אז כמה קבים יש בבייס קור? 180. אז אם יש 4 קבים מתוך 180, שזה בערך 2.25%, זה 1/45, אז זה נמדד ביחד עם כל הבייס קור. כמו כן אומר הרשב"ם, בכל מידה צריך לפי החשבון הזה. למשל, חצי בייס קור אם הוא מחר לו, אז יכול להיות מקסימום סלועים שאינם גבוהים עשורו, או נקועים מלאים מים שאינם עמוקים עשורו, אלא אם כן עד 2 קבים. האם יש יותר משני קבים? אז כבר אי אפשר למדוד את זה ביחד. כי זה כבר יותר מדי, עד כדי כך הוא לא מוכן. זה תנאי ראשון.
שבסלועים או בנקויים שאינם רואים לזריעה, אפילו שהם פחות מעשורו, לא יהיה יותר מ-2.25% בערך. עוד תנאי בפיזור שלהם. ובזה יש כאן שתי עדות. עומר רב עוגה בר חומה, והוא ארבע הסקאבין האלו שמובלועים בחמש הסקאבין. זאת אומרת כך, אם יש כאן סלע אחד גדול, אז אם הוא פחות מארבע הסקאבין, זה בסדר, אומר הרשב"ם. כיוון שהוא לא גבוה עשורו. אבל אם זה סלע שהוא ארבע הסקאבין, אז ודאי שאי אפשר למדוד אותו, כי זה סלע אחד גדול. כמו כן, אם ארבע הסקאבין מפוזרים בשטח של 4.5 קו, זה גם כמו סלע אחד גדול וזה לא בטל. רק אם ארבע הסקאבין מפוזרים בשטח של 5 הסקאבין, או של 6 או של 7, אז זה בטל. רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, אפילו שהם מפוזרים ביותר מ-5 הסקאבין, זה עדיין נחשב כרצוף וכסלע אחד גדול, וזה לא נמדד. כל שכן, אם זה נמצא בשטח של 5 הסקאבין, רק מתי זה נמדד? והוא שמובלועים ברובו של סודה. 4 הסקאבין האלו, ה-2.25%, הם מפוזרים ברוב השדה. אומר הרשב"ם כך, בייס קור אמרנו זה 30 סאו. כמה זה רוב מ-30? 16. לחלק ל-2 זה 15, ברגע שאומרים 16 ו-14 זה רוב. עכשיו ניקח את ה-4 הסקאבין שיכול להיות סלועים, נחלק אותם ל-16. היוצא רבע קו, כי בכל קו יש 4 רבעים, 4 כפול 4 זה 16. אז דהיינו, צריך ש-4 הסקאבין האלה יהיו רוי וקו לכל בייסאו. שאז 1 חלקי 24, זה יהיה ב-16 סאו. ב-16 סאו, בכל סאו, יהיה רוי וקו. 14 הסאו האחרים, שזה המיעוט של הבייסקור, יהיה נקי לגמרי עם מסלעים. אבל אם יש יותר מרוי ולסאו ב-16 הסאים שהם רובה של השדה, אז זה נחשב כסל אחד גדול, וזה לא נמדד ביחד עם כל הבייסקור. כך אמר רב חייא בר אבא בשם רבי יוחנן. בואי רב חייא בר אבא בדעתו של רבי יוחנן, מה קורה רובון במיעוטו ומיעוטון ברובו מהו? אומר הרשב"ם כך, אמרנו שצריך שארבע הסקאבין האלו יהיו מפוזרים ברוב הבייסקור, ב-16 סאו מתוך 30 הסאו של בייסקור. ואמרנו שזה ברור אם זה מפוזר באופן אחיד, שבכל סאו יש רוי וקו של סלע, זה בסדר. מה קורה אם ניקח את ה-16 שזה הרוב, ורובם של דלת קאבין, אמרנו יש כאן 16 קאבין של סלעים. ניקח את הרוב מזה, 16 לחלק ל-2 זה 8, רוב זה 9. 9 ו-7 זה מיעוט. אז אם ה-9 רבעי קו, הם מפוזרים ב-7 סעין מתוך ה-16. זה המיעוט מתוך ה-16. כי 16 לחלק ל-2 זה 8 ו-7 זה מיעוט. ומיעוטו של 4 הסקאבין, דהיינו 7 רבעים הנותרים, אמרנו 9 מפוזרים ב-7 סעין. מה נותר לנו מה-16? 7. 7 רבעי קו אחרים, הם מפוזרים ברובה של רוב השדה. דהיינו ב-9 סעין מתוך ה-16. שוב, יש לנו כאן 30 סאו, שזה בייסקור. 14 מתוכם נקים מסלעים. ב-16 יש סלעים. וב-16... ברוב, דהיינו ב-9 מתוך ה-16, יש לנו כאן 7 רבעי קו מפוזרים. ובמיעוט, דהיינו ב-7 סעים, יש לנו כאן את רוב של ה-4 קאבין. יש לנו כאן 9 רבעי קו. האם אנחנו אומרים, כיוון שרובן של ה-4 קאבין מכונסים הם, והם לא מפוזרים כראוי, כיוון שזה 9 רבעים ב-7 סעים, אז זה לא לפי החשבון שרוי ולכל סעור, אז אי אפשר למדוד את זה. או שמה, כיוון שלמעשה זה מפוזר כאן ברובו של סודה, אז לא אכפת לי שמתוך זה, אז יש חלק יותר גדול במיעוט של ה-16 וחלק הקטן יותר ברוב של ה-16. תיקו נשאר בספק. בואי רבי ירמיה, כשיר מהו? אמרנו, אם זה מובלע ברובה של שדה, דיינו, יש לנו כאן 14 סאו נקי, 16 סאו שבכל סאו יש עד רוי והקו של סלעים, זה נמדד. אבל זה הכל ייתכן שזה בריבוע. ועד שזה בריבוע, כאן אחד וכאן אחד בריבוע מסביב, אז זה לא כל כך מפריע לו לחרוש ולזרוע. כי הוא הולך שורות של שתי וערב, מתי שהוא מגיע לסלו, מגביע קצת והולך הלאה. מה קורה כשיר? זה מובלע, זה מפוזר, בכל סעה יש רוב הקו, וזה עשוי כעיגול. אז זה מאוד מפריע את הזריעה, כמו שמסורטט כאן ברשב"ם. אם תמצא לו אמר שבכל זאת נמדוד עם אמו, כשור אמרו. יש כאן שורה שלמה, כמובן לא רצופה, שביניהם קצת
קצת שדה. אבל זה שורה שיש כאן סלע רוי והקו לסו, ממשיכים עוד רוי והקו לסו בשורה אחת. האם כיוון שזה מפריע את כל החרישות של שסי וערב, זה לא נכלל, או שזה כן נכלל, כלדיעת חק יכול לחרוש. יש כאן שוב סרטוט ברשבם. אם תמצא למה שכשורה גם למדוד עם אמו, הצטדין עמה, זה עוד יותר קשה. זה מפוזר ברובו של סעודי, אבל כאין קרני שוירה הצטדין, כמו שמצויר כאן ברשבם. האם זה נמדד או לא? אם תמצא למה שזה גם נמדד, דרך הקולוסים באו, כמו זיגזג שמסורטט כאן ברשבם. זה מאוד מקשה על החרישה והזריעה. תיקו נשאר בספק. תונה שענינה בברייסה. אם הוא יוסל היחידי, אפילו כלשהו אין נמדד עמו, ואם הוא יוסמוך למיצר, אפילו כלשהו אין נמדד עמו. מסביר רשבם כך. אדם מוכר לחברו בייסקור, בייסקור אופו, ממודדים בייסקור. עכשיו כך, יש לו כאן כמה שדות, ויש כאן שדה שיש לה גבולות, ורוצים למדוד מהגבול. אומר המויכר, לא, בוא נמדוד מחוץ לגבול, יש איזשהו סלע, גם השטח הזה גם שייך לי, בוא נתחיל למדוד משם. זה סלע יחידי, והוא נמוך מעשרות תפוחים, והוא אפילו קצר מרבות תפוחים ברוחב, אז במילא אני רוצה למדוד משם. לא, זה לא בטל לגבי השדה. רק אם זה בובלה בתוך השדה, אם הוא מחוץ לשדה, אל תמדוד משם, תתחיל למדוד מהגבולות של השדה. הברייסה מוסיפה יותר מזה. אפילו שזה בתוך המיצר, זה בתוך גבולות השדה. אבל זה סמוך לגבול כלשהו, אז הוא לא נמדד, צריך להיות מובלה באמצע השדה. תתחיל למדוד מהסלע והילך. כך מפרש הרשב"ם, הוא מביא מרבו יוסף פרוש אחר ודוחה זאת. בואי רב פרופה על הברייסה, זו מה קורה מופסק אופו בינתיים מהו. מדברי הרשב"ם מבואר, שזה פשוט שאם יש ג' תפוחים מהמיצר שזה אפר, ואחרי ג' תפוחים יש איזה סלע קטן, שהוא נכלל במדידה לפי הכללים במשנה, אז ברור שאפשר להכליל אותו. מה קורה אם יש פחות מג' תפוחים מתחילת המיצר לסלע? האם פחות מג' תפוחים, אני אומר, זה כאילו צמוד הסלע למיצר, כמו שרואים בשאר מקומות בשס, זה לא ווד? או שמה לא? כיוון שיש קצת אפר, אז אפשר להתחיל למדוד מהמיצר, והסלע כן יכלל במדידה. תיקו נשאר בספק. בואי רב אשה, רב אשה מוסיף להסתפק על ספקו של רב פרופה. אם תאמר שאם יש אפר כלשהו, למשל יש מיצר, שני טפחים של אפר, ואחר כך מתחיל סלע. אז אני אומר שהאפר של שני טפחים זה הפסק, ואני יכול למדוד מהמיצר ולהכליל את הסלע במדידה עם הסלע פחות מגובה של עשרות טפוחים. אז יש לי עוד ספק. מה קורה אם צמוד למיצר יש אופו מלמטו וצון מלמעלו? יש סלע, אבל הסלע לא עמוק. יש לו כמה תפוחים, ומתחת לזה יש אפר. או להפך, אופו מלמעלו, יש כאן אפר צמוד למיצר, אבל לא בעומק של שלושה תפוחים, כל מקום אחרי שהוא, רק בעומק שני תפוחים בערך, ומתחתיו יש סלע וצון מלמטו. מהו? האם הולכים אחרי האפר ואפשר למדוד את החלק הזה? או שמה, הסלע העיקר, ואי אפשר למדוד, וצריך למדוד אחרי הסלע. תיקו נשאר בספק. עד כאן דף קוף ג'.